הגמרא במסכת ברכות מספרת שם על, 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 על התנאים, אני חושב שזה היה רב אמנונה. התלמיד שלו נאנח, אוי, מפחד מהחטאים שלו. אמר לו, אתה רוצה ייסורים, מה? אמר, למה? אמר לו, עשיתי עבירות. למה אתה נאנח על העבירות שלך? עזוב את העבירות שלך, תסתכל קדימה. מי שמפחד מהעבירות שלו, זה אומר שהוא עושה מבורא עולם קטן, חס ושלום. אתה מקטין את בורא עולם. אתה אומר, בורא עולם, אני מאמין רק בעבירות שלך, לא מאמין במצוות שלך. אין לך אמונה. מי שאומר לך, הרב, אני לא יכול לתת מצווה בגלל שאתה עשיתי עבירה, תגיד לו, אתה לא בטוח בהשם? שקרן, אתה לא בטוח בהשם. אין לך ביטחון בהשם, הכי יקר. ביטחון בהשם, הפירוש הוא לדעת שהקדוש ברוך הוא מכל מצווה שלך רוקד. רוקד מהמצוות שלך. נהנה מכל שיש עושה מצווה. המצוות שעשית בחיים שלך, אף אחד בעולם לא יכול לחבות אותם. תבינו שרבי נחמן מברסלב אומר משהו מזעזע. אם לא היה אומר את זה רבי נחמן, אני יכול להגיד כזה דבר. אדם שעושה עבירה בשבת, הגמרא אומרת שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא לוקח את העץ הרע ושוחט אותו על השחיטה. עושה לו דאעש, עורף לו את הראש, עורף את הראש שלו. עכשיו אנחנו לא מבינים מה זה, רואה יצר הרע, אין לו גרון, אין לו צבא, ובורא עולם אין חרב. זה הכל רוחני כמובן. אבל כתוב שצדיקים ורשעים רואים את המעמד הזה ובוכים. צדיקים בוכים למה? הרשעים בוכים למה? כי הם אומרים, איך לא הצלחנו לנצח? כזה חוט השערה. הוא נדמה להם מהיצר הרע, הרי הוא לא קיים באמת היצר הרע בגוף, אבל הוא נדמה להם בקושי שלו, כמו חוט השערה. איך לא הצלחנו? כזה צ'יק, חוט השערה, טיק, תחתוך אותו, תמשיך הלאה. ההוא הרגיז אותך, בא אחרי לנסוע בשבת, חוט השערה. ככה הגמרא אומרת על הרשעים שהם בוכים בחוט השערה. למה הצדיקים בוכים? כי הוא נדמה להם כמו הר גבוה. נו, אז למה אתם בוכים? אתם הצלחתם לנצח הר. הם בוכים להתרגשות איך הצלחנו להתמודד עם כזה מפלצת, עם כזה בולדוזר, עם מי יודע שהוא כזה קשה, לא יודע אם מצליח לעבוד עליו. זה עריכות דברים מאוד גדולה על הסיפור הזה בגמרא. אבל אני לוקח פה משהו קטן רבי נחמן מברסלב. מה אומר רבי נחמן מברסלב? שימו לב טוב. אומר רבי נחמן, הוא שואל שאלה. וכי יצר הרע בעיניך באמת זה חוט השערה? אתה יודע מה זה שאתה עכשיו נמצא עם גברת כבר 3 שנים, ואתה אוהב אותה אהבת נפש, ועכשיו בא אליך, הרב אומר לך, היי, זה אסור, אסור נידה, אסור חיים גובה עכשיו. קשה מאוד. תלכו את השערה? מה זה, לא הר, זה הרי הררת. זה קשה מאוד. איך אתה עושה כזה דבר? אתה בוא תלכו את השערה? או אתה יוצא עכשיו בכביש בשבת, פתאום אתה רואה איזה רב אחד ברחוב, הוא אומר לך, אתה לא כבר, אתה רוצה טרמפ? מה טרמפ? שבת היום, מה אתה... היי, שבת, תעצור! עכשיו אתה צריך ללכת 3 שעות ברגל. אתה עושה אותך בצד, 3 שעות ברגל. זכות השערה, אחי? מה זה, זה הר גדול? איך אפשר כזה דבר? שואל רבי נחמן מברסלב, איך אתה קורא לזכות השערה? הרי זה ממש ממש קשה. לא את השאלה, מורה ורבותיי. אומר רבי נחמן מברסלב, יסוד עצום. בזמן העבירה, שאדם חש שלא מדבר לשון הרע, האם יכלת להוריד מהעבירה חוט השערה או לא יכלת להוריד? יכלת להוריד חוט השערה. אל תגיד אליו שהוא מושחת כזה גדול. תגיד הוא מושחת גדול, בלי כזה. אוקיי, דוגמה. או, הוא מושחת, אל תגיד מושחת גדול. מזה יכלת להוריד, כן? נסעת ברכב בשבת. יכלת לא לפתור את החלון? יכלת לא להגביל את המוזיקה? למה אתה מגביל את המוזיקה? על זה הרשעים בוכים! אומר רבי נחמן מברסלב, כי על חוט השערה כזה קטן, בתוך העבירה שאדם עושה. זאת אומרת, הוא עושה בשבת, הוא מחלל שבת, הוא עושה בעולמות העליונים טרור. הוא עושה לבורא עולם רוע, מכניס רוע לעולם החיוש שבת הזה. אומר לך בורא עולם, בתוך העבירה, הורדת חוט השערה, אני רוקד בשמיים. הבן שלי גבריאל הצדיק הזה, תראו איזה מתוק, איזה קודש קודשים הילד הזה. לא פותח את החלון לכבודי בשבת, הוא הוריד חוט השערה, השם רוקד מהמצווה הזאת. אם רבי נחמן לא אומר את זה, אני לא מסוגל להגיד את זה. תראו מה זה הכוח של המצווה. ומה הכוח של היצר הרע שהוא אומר לך, תסתכל על העבירה.
שוב פעם אני אומר, עבירה, תעזוב אותה, אל תעשה עבירות. תעשה מצוות. אבל גם בתוך העבירה, תבין שאלוקים כמה הוא חפץ המצווה שלך.